תזמורת הקאמרית הרצליה פותחת עונה חדשה 30 במספר, וענת פרופר יוצרת ציורי ענק, ובכל אחד מהם צלקת, שמעניקה לו בסופו של דבר את ייחודו. נפתח בתמונות מתוך מיצג הוידאו ארט של האמן ניב בן דוד, רצף של צילומים פרונטליים וסטטיים, אשר נלקחו מן הטבע. ספרי לנו דיגיטליות שהוא מזהה בטבע, תוהה ומערער על הפלסטיות של מבטנו. בירושלים ייפתח בסוף השבוע פסטיבל האוד הבינלאומי ירושלים. שלום לאומנית מורי נהדר. שלום, שלום. קודם כל ספרי לנו במה יעסוק המופע שאת תקיימי ב-18 בנובמבר. הוא בעצם יעסוק בתגליות שלי מעולם המחקר שאני עוסקת בו בשנים האחרונות, של הפיוט היהודי-פרסי. וגם אספנו שירי עם מאוד מאוד פופולריים, ישנים, קלאסיים, שהם כבר קלאסיים. אז זה מבחינת שירת החול של בכלל איראנים, לא רק יהודי איראן, פיוטים, קצת לחנים שלי, וגם יש הפתעה בסוף, חלק שהוא מוקדש לכולו לזמר העברי, כדוגמת משה וילנסקי, זעירה. איזה יופי, בואי תחכי לשמוע אותך קצת בביצוע. היום מכובד הוא יום תענוגים, לחם ויין טוב ובשר ודגים, השמחים בוהם שמחה משיגים, כי יום שמחות הוא צמחני, כי יום שמחות הוא צמחני. כי אשמר השבת אל ישמרני, כי אשמר השבת אל ישמרני, אותי לעולם יד בנו ובני, אותי לעולם יד בנו ובני. את נורא אוהבת לשיר. כן. את נורא אוהבת לשיר. זה החיים בעצם. החיים שלך. כן. עכשיו, מאיזה גיל את מתחילה לשיר? את נולדת באיראן, נכון? נכון. באיזה גיל עלית לארץ? אנחנו עולים בעצם בשלהי ההפיכה הפונדמנטליסטית, ועולים כמובן, מיותר לציין, חסרי קול. מה זה, בתחילת שנות ה-80? כן, כן, זאת אומרת, בשביל שלא יחשדו בך שאתה עושה בעצם עלייה ולא בורח, אז אתה עוזב את כל הנכסים ואתה עולה עם הבגדים, וככה כביכול יצאנו לטיול ולא חזרנו. מי זה אנחנו? המשפחה כולה. שהם ההורים וכמה ילדים? ואח שלי, ואנחנו עולים לכאן, ולמזלנו יש כבר תשתית של סבים וסבתות, ומשפחה ענפה, ואנחנו נקלטים בארץ. בת כמה כשאת עולה? ממש בת 2 בקושי. ובעצם כל ההשתלשלות הזו של החיים, ואת יודעת, אני תמיד אומרת שאני סוג של עולה לארצי וגולה מארצי. הפער הזה והמתח הזה שבין שתי המדינות או שתי הזהויות המולדות האלה שלי, זה משהו שאני חי אותו כל הזמן, ואני חושבת שהוא גם מתעצם עם השנים. זה נורא מוזר מה שאת אומרת, כי חבר'ה צעירים שעולים בגיל כל כך צעיר, קודם כל אמורים להיות הרבה יותר מחוברים לכאן מאשר לשם. ויש גם איזו נטייה, לא רק לעולים צעירים מאיראן, עולים צעירים מאתיופיה ומרוסיה, והם נורא לרצות להתאמה בחברה הישראלית, להיות חלק ממנה, לשכוח את המורשת, ואת אומרת שאת בכלל לא מסוגלת להתנתק ממנה. לא מסוגלת, נהפוך הוא, זאת אומרת, זה הדבר הראשון, המוזיקה והתרבות הזו, דבר ראשון שינקתי. ואתה מגלה שבעצם גם הבחירה שלי בעצם איזה זמרת להיות, כי כל החיים עשיתי המון פרויקטים שהם אופרה וג'אז ומוזיקה מודרנית וביצועים עם תזמורות וכו'. ופתאום אני רואה אבל שיש פה איזה שורש שמתעקש אצלי להתקיים, ואת יודעת, זה פשוט בוחר בך. אז זה באמת מעניין, המתח הזה, ואת זה בעצם רציתי להציג במופע, ואת הקשר של בין הזמר העברי, שבעצם תמיד נטל למקום המזרחי, אם זה בדמותה של שושנה דמארי, ואת יודעת שהייתה מבצעת מדהימה. אנשי הזמר המזרחי היו חותמים בשתי ידיים בזה שאת אומרת שהוא תמיד נטל לזמר המזרחי. בדרך כלל הנטייה היא בדיוק הפוכה, לומר שהזמר המזרחי היה מודח מהמיינסטרים הישראלי, גם בתקופות מאוד מאוד קדומות שאת מדברת עליהן. הזמר העברי הקדום היה מאוד, הוא ניסה להביא את הסאונד הבדואי, המדברי, הארץ ישראלי, המדברי יותר. ארץ ישראלי עברי הייתי אומרת בעיקר, יותר. עכשיו, זו בחירה מאוד אמיצה בעיניי.
להיות זמרת כל כך צעירה ולבחור מכל הסגנונות שהם הכי מיינסטרים שיש. את מדברת על ג'אז, אולי זה קצת פחות, אבל עדיין יותר מקובל, יותר צעיר, יותר קולי, אפשר לומר, או לבחור בשירת מיינסטרים של יוצר רימון ודומיהם, ואת דווקא בוחרת ללכת אל מחוזות המסורת, לקחת מוזיקה באמת איראנית עתיקה כל כך, וזמירות, ביוטים, ולהביא אותם על קדמת הבמה. אבל את יודעת, אני עדיין מטביעה את החותם שלי בכך שיש את העיבודים שלי, לא ספציפית בערב הזה, אבל במופע הזה שראינו חלק ממנו. זאת אומרת, העיבודים, לעשות את זה קצת יותר נגיש. בואי נשמע למשל. זה סטאר, כלי פרסי שמשתתף יותר בתזמורות הקלאסיות, ואני אשיר חלק מתוך פיוט צור משלו אכלנו ללחן יהודי אספהאן. צור משלו אכלנו ברכו אמוני שבענו והותרנו כדבר אדוני הזן את עולמו רואינו אבינו אכלנו מלחמו ומיינו שתינו על כנו דלשמו נהללו בפינו אמרנו וענינו אין קדוש כאדוני צור משלו אכלנו ברכו אמוני שבענו והותרנו כדבר אדוני. קודם כל זה מקסים. אני לא אמחא לך כפיים לבדי, כי זה לא יהיה מספיק עוצמתי כדי לתאר את גודל החוויה. אני יודעת שאת עשית מחקר מאוד מקיף על שירת יהודי איראן ועל התרבות שלהם. מה קרה להם אחרי ההפיכה החומייניסטית? מה החומייניסטים הקיצוניים האלה הצליחו להותיר מהתרבות והמורשת היפהפייה של יהודי איראן, שאת רק מביאה לנו דוגמית קטנה ממנה כאן? זו נקודה ממש חשובה. כי מה שאני רואה שהמשבר הגדול הזה שחוו היהודים, זה אותו משבר שחווים אותו האיראנים הגולים בארצות הברית, אם זה למשל, לא בכל מקום שיש ריכוזיות גדולה של איראנים, שבעצם הם בעיניי הגולים החדשים, זאת אומרת אין אף בעיניי לפחות פלח כזה גדול של אוכלוסייה שממש משתוקק לחזור לאיראן והם אבלים ממש על נפילת התרבות ואת יודעת וזה ממש טרגדיה רצינית מה שקורה שם ויש הרבה דמיון עכשיו, זאת אומרת גם את זה אני בודקת ואתה רואה שהתגובות הן ממש זהות לחלוטין. סוג של ניתוק מהשורשים, ככה שאתה חי עם השורשים ואתה חי עם הגעגוע ואתה לא יכול להגיע לשם. מורין, זה מרתק, אנחנו נאלץ להסתפק בדברים האלה, ההופעה שלך ב-18 בנובמבר במסגרת פסטיבל האוד. תודה רבה גם לך, להתראות. אנחנו נשארים עם אמנות מסורתית, אבל שבה